יש רוע גדול בעולם. אנשים נהיו מאוד רעבים. אנשים נהיו מאוד רעבים. אין יותר סובע בעולם. שימו לב, אנשים לא סביעים מכלום. הוא לא סביע לא מאשתו, לא מהזוגיות שלו הטובה, מהילדים, מכלום. הוא לא שמח, הוא לא סביע. תמיד הוא רעב, הוא רוצה עוד, עוד, עוד. מרוויח יפה, לא רוצה להרוויח עוד. הוא מוכן שתרוויח פחות והוא יותר, עוד, עוד. הוא לא סביע. זה דור של רעב גדול. כתוב, רעב גדול יהיה בארץ. דור שבא במשיח, יהיה רעב גדול. וכן, מובן, לא רעב ללחם ולא צמא למים, אלא לדבר השם, נכון. ראיתי פירוש יפה לזה. אתה רואה היום אנשים, קודם כל, אנשים מאוד רעבים. מה זה רעבים? תרתי משמע רעבים. כל הזמן הוא רעב. לא מספיק לו כלום. הוא רוצה עוד, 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 עוד. תמיד הוא רוצה עוד. גם על חשבונך ועל חשבונו. עוד, להרוויח עוד, לעשות עוד, עוד, עוד. הוא לא מסתפק בכלום. הוא תמיד רעב. גם אם תישאר עם פירורים של לחם, העיקר שהוא יאכל פי שתיים. אנשים רעבים, לא שבעים. זה פירוש ראשון. זה דור שבא במשיח, ככה התנהגו. מה פירוש שני? יהיה ממש רעב. אנשים יהיו רעבים. ותדעו לכם, אני לא יודע פה מי מבין עניין. אני לא יודע פה מי בקי במה שהולך היום בחוץ. אנחנו הולכים לכיוון רעב גדול מאוד. תזכרו, הנה אני אומר לכם את זה פה בית שען. אני מתריע בזה כבר שנים על גבי שנים, מי שעוקב אחרי השיעורים שלי יודע. אני שנים על גבי שנים מתריע. אני מתריע גם בפניכם היום. תזכרו, השיעור הזה מוקלט, השיעור הזה מוסרט. אני ברוך השם לא מפחד מאף אחד ומשום דבר. רק ממי שמעליי ואיתי תמיד שוכן הקדוש ברוך הוא. הנה אני אומר לכם, מי שלא מאמין לזה יזכור את זה. אנחנו הולכים לרעב גדול מאוד. הולכים לכאוס שלא חלמנו שיגיע. קורונה היה פרומו. זכרו את מה שאמרתי. קורונה, סגרים, בידודים, לא לצאת, להיות סגור, היה רק פרומו, הכנה, למה שהולכים לחוות פה במדינה. בכל העולם. במיוחד במעבדת העולם. במעבדה שנקראת ישראל. המעבדה הכי גדולה בעולם. הניסויים הכי גדולים בעולם נעשו פה. מה שעשה מנגלה, זה לא גרם לעומת הניסויים שעשו פה. והנה אני אומר לכם כבל עם ועדה. תזכרו את מה שאמרתי. היום אנחנו בגן עדן. לעומת מה שהולך להיות? אנחנו בגן עדן. הולך להיות פה רעב גדול. הולך להיות פה כאוס גדול. הם בשנייה אחת, ביום אחד, ברגע אחד, ימוטטו פה הכל. מובילים אותנו פה להכל דיגיטלי במכשירים. מובילים אותנו פה שהכל במכשור. תזכרו את זה. מובילים אותנו ששום דבר לא במסמכים יותר. למה? מסמך זה ראייה. אז מה עושים? הכל ממוחשב. ואז ביום אחד יפילו את כל המחשבים. ואין לך ראייה ששום דבר שייך לך. תזכרו את זה. זה כבר קורה. הכל בשליטה, לא שלך. כל מה שאתם רואים פה, את המלחמה ימין ושמאל, חרטה ברטה. אין פה מלחמה של ימין ושמאל. יש פה מלחמה על שליטה אחת ועל מלחמה אחת בדת, בדת ישראל קודש. תזכרו את זה. ובתקופה כזו שהולכים לכזה רעב, אני מציע לכל אחד ממכם לעשות דבר אחד. ואין לנו על מי להישען, אלא לאבינו שבשמיים. לחיות ולהתחזק רק באמונה. רק באמונה. היום כל הכבישים מרושת, הכל מרושת מצלמות, לא של מהירות. מצלמות של זיהוי לוחית רישוי. לפני 3 שנים הוא אומר לי, היה קורונה. תשמע, חשוב לדעת. לא תגידו מחר, לא ידעתי. אני האחרון הקונספירטורים שיש בעולם. מי שמכיר את השיעורים שלי, אין אצלי לא קונספירציות ולא השערות ולא דמיונות. הכל מוסר. כל השיעורים שלי ואני גאה בהם זה רק מוסר. מוסר וערכים. אבל ואבל חשוב מאוד. בקורונה עשו ניסוי קטן לראות איך התנהגנו. היה אפשר עוד לתחמן את השוטרים, יצאתי, לא יצאתי. איכון, בידוד, עונש. בינתיים הם עשו, ב3 שנים האלה, כל המדינה מרושתת מצלמות. כל מקום שאתה הולך, מצלמה. כל מקום שאתה נוסע, מצלמה. כל יציאה מעיר, מצלמה. מצלמות. אם תהיה מגפה חדשה, וכנראה שתהיה מגפה חדשה, כנראה שתהיה עוד מגפה, כבר לא תוכל להגיד, אני לא שם, לא הייתי.
היום כל רכב יש לו בעל רכב. ובעל רכב שינסה לצאת לאיזה מקום ידעו שהוא יצא. אז יקלעו פה אנשים. ישלטו פה על האנשים. בנקים פחדים שנוציא כסף מהם. הופכים להפוך הכל לווירטואלי. לא יהיה כסף. זה אחד הסימנים שבא בו משיח. לא יהיה כסף, לא יהיה דבר כזה שטרות ומטבעות. מאז בריאת העולם היה שטרות ומטבעות. אתה רואה ארכיאולוגים מוצאים לך מהאדמה מטבעות, זהב וכסף. לא יהיה. יהיה הכל בטלפון. ואז יורידו לך את ההחזקת מזומן בבית מ-200 ל-50. אם יהיה לך יותר מ-50 את העבריין. ואז מ-50 לעוד יותר ועוד יותר, עד שכבר ייעלם הכסף. ואז יהיה מטבע אחד. ואז הכל יהיה ממוחשב. ואין לך כלום ביד. וביום אחד יהיה לך איפוס. ינתקו הכל. כבר עושים ניסויים במקומות מסוימים, נתקים חשמל פעם, בפה, לראות איך, מה, מו, מי, התגובות. זה הכל מעבדה. ואז יום אחד יתנתק הכל, ואז אין לך כסף, והכסף בבנק. ויהיה איפוס, אין זיכרון. כל הזיכרונות היו באיזה מקום בים. באיזה שרתים, באיזה לב ים. ופה מפעלים נשרפים על ימין ושמאל. מפעל עכשיו, ש-25% מכמות החיסונים באמריקה היה בו, נשרף כליל. אין לך גם ראיות עכשיו במפעל הזה. מה היה? מה לא היה? כאילו לא היה. ושיהיה את האיפוס הזה והכל יתנתק ולא יהיה חשמל והשרתים יפלו, אתה לא משנה כמה היה לך, לך תוכיח שהיה לך. אין לך. זה הכל הולך להיות וירטואלי בשביל סיבה, צדיק שלי. בשביל סיבה אחת, זה לא הם שולטים, זה הקדוש ברוך הוא שולט על הכל. למה? כי הקדוש ברוך הוא מאס כבר באיך שאנחנו מתנהגים. הקדוש ברוך הוא מאס בחוסר כיבוד הורים. הקדוש ברוך הוא מאס בחוצפה יסגה שצעיר נותן סתירות למבוגר. הקדוש ברוך הוא מאס שהיום בחמש לחיצות בטלפון אתה רואה את הסרט הכי זוועתי, הכי מסריח, הכי איך, הכי... הרשת מלאה בדם, מלאה בצהוב, מלאה בלכלוך, מלאה בזה גומר את זה וזה גומר את זה וזה מפיל את זה וזה מלכלך את זה וזה מקליט את זה וזה מפיץ את זה. מה זה? זה בני אדם? זה הרי עברנו על כל ההלכות והתורה. לא נשאר פה שום דבר שהוא אנושי ואדם. הפכנו להיות תת אנושיים וחסרי אדם. לא, אין. מה זה אדם? אדם זה א', ד', מ'. מה זה א'? א' זה האלוקים ואתה דם. האלוקים בלי דם. הוא רק א'. הוא אחד. אנחנו עם השם של השם א' אחד ודם. ומה אנחנו עושים פה? מוצצים את הדם אחד של השני כאן. מי צריך אנשים? בשביל זה יש אדם. שנוכל אחד את השני ונשתה אחד לשני את הדם? איבדנו את א', נשארנו רק דם. כל היום רק דם. הקדוש ברוך הוא אומר, איבדתם את א', איבדתם אותי, אני אאבד אתכם. אתם תתאבדו פה. אתם תיגמרו פה. אני אעשה עולם חדש. ציון תיחרש. אני אעשה חורשה של ציון. אני אעשה הכל מחדש. אני אפתח שוב את האדמה. אני שוב אעשה פה חידוש לאדמה הזאת. ואני אזריע בה, אני אשאיר בה אנשים טובים שיצמיחו דברים טובים. כי אם אנחנו... זה לא יקרה, שתבין, אם זה לא יקרה שהסוף הזה המיוחל יגיע, אנחנו נלך לתאומות כאלה שלא חלמנו שנגיע. אני אומר לך, אם אנחנו, אני לפני שנה חשבתי שהגענו לשיא השפל, אמרתי זהו, מכאן אין מה לרדת, ועוד חודש עבר ומשהו חדש, ועוד חודש ומשהו חדש, ואתה מגיע להיום, ואתה אומר בואי נע, בינה מלאכותית, מה אין היום? אנשים לא יעבדו, לא יצאו לעבוד, לא יעבודה, יעבדו רובוטים. אז לא יהיה כבר עבודה, לא יהיה זה, לא יהיה פה, לא, אתה הולך, אנחנו הולכים למקום שהקדוש ברוך הוא מחדש את הארץ. יש מעל שתי גמרות, והגמרה אומרת שהקדוש ברוך הוא מפעיל את הרשעים בסוף הדורות, הם ודאי שישלמו על זה.
כדי לחרוש את הארץ, כדי לחדש את הארץ. חדש ימינו כקדם, כברי שונה. כל מה שעכשיו קורה פה זה כדי שנהיה זכאים, נהיה מזרע קודש, שנתקדש ונקדש את עצמנו, להיות זכאים בדור הזה שהוא הולך להיגמר. כל הדורות כולם שסבלו, בדור האחרון יסבלו עוד כל אלפי שנים שסבלו כולם ביחד. כל מה שראית מבריאת העולם, סבל בעולם, זה אומר הזוהר. כל הסבל בעולם שראית מבריאת העולם ועד הדור האחרון זה סבל אחד. קח את הדור האחרון, עשרות שנים בודדות, כל הסבל שעברו כל השנים, תרכז אותם, שווה לזה, יהיה בדור אחד. זה הדור שלנו. סבל כזה לא ראית בחיים שלך. אני לא יודע כמה אתה סובל או לא סובל, ואני מקווה שאתה לא סובל בכלל. אבל אני לא מכיר מישהו שלא סובל היום. וכל אחד מהסיבה שלו. ותשאל אותו כמה זה מוצדק מאוד מאוד. הגענו למצב, למה הגענו לזה? כי הגענו לתת מוסר. הגענו שאנחנו מהאדם הפכנו להיות רק דם, אין א', אין השם. אם היה השם היינו מתנהגים יפה. אם היה השם היינו מוסריים. אם היה השם היינו אוהבים. אם היה השם היינו שותקים, היינו מרחמים, היינו מבטרים. אבל אנחנו כבר לא. אנחנו מוצצים את הדם אחד של השני. אתה יודע מתי אנשים נרגעים? שרואים אותו שוכב על הרצפה. גם היום כבר לא נרגעים מזה. עדיין דורכים עליו שהוא על הרצפה. הראו לי סרטון של אחד שוכב על הרצפה. גמור, גמור, כבר גמור, אושרי, אתה כבר רואה בן אדם מת. אז החבר שלו בא, אומר לו, גמרת אותו, אומר לו, כן, לא גמרת אותו, אומר לו, ודרך לו על הראש. זאת אומרת, גם שאדם כבר גמור על הרצפה, מלא תרחם שהוא גמור. גם של הרצפה אתה לא מרחם עליו. כאילו, איזה דור הגענו? אדם כבר על הרצפה, כבר גמרת אותו, השפלת אותו, זהו, סיימת אותו. לעשות וידוי הריגה. פח השפע של אנשים. דור שאין בו מוסר וערכים. אז כמה זה יכול להימשך? אומר הקדוש ברוך הוא, אני מחכה לכם, אבל די. די, אני עושה סדר. והסדר הזה, לחרוש את הארץ. ולהתחיל הכל מחדש, שנאמר, להחזיר עטרה ליושנה. אז קודם כל לדעת את זה, שעם כל הכאב שלאן שהגענו, החשיבות היא לא להיות חלק מזה. זאת אומרת, אנחנו חלק מהדור הזה, אבל לא חלק מהגועל נפש הזה. נכון, אני נמצא בכביש, שאני בכביש הזה חלק מהכביש הזה, אני חלק מהרכבים בכביש הזה. אבל אני משתדל להתנהג יפה בכביש הזה. כולם משוגעים, כולם מטורפים, כולם נוסעים פה במהירות, כולם חולים, כולם אחד השני דופקים ונוגסים, ואני אסע בשקט, בביטחה, עם כל הקושי, נכון, אבל אני אגיע בטוח, אני אגיע ליעד, בריא ושלם, וזה אומרת הגמרא, מי שיסע בדרכו של השם, שישאר בדרך המלך, ולא ילך אחר הזרם, אחר ראות עיניו, אחר הגועל נפש שיש היום בדור שלנו.